אנחנו עומדים פה כדי להזכיר לציבור, ותכף נגיע גם למשרד הבריאות, להזכיר לכל הפקידים שיושבים מאחורי שולחנות שאנחנו יודעים מי אחראי על ההפלרה. הפוליטיקאים מתחלפים, אבל הפקידים פה נותנים יד בהרעלה המונית. בוקר טוב אנשים, תתעוררו, תצאו קצת מהחיים הרגילים שלכם, מהלקום בבוקר לעבודה וללכת לישון בלילה מול הטלוויזיה. תתעוררו, מכניסים לכם רעלים לתוך המים. ברגע שאתה מגלה שהממשלה קשרה קומבינה עם בעלים של מפעל שנים ששפוך לך פסולת רעילה בטירוף לתוך המים, אתה לא יכול שלא לבוא. יש הוכחות מוכחות חותכות שבעצם הפלור זה בעצם שארית פסולת. האחים עופר עד 2009 היו מוכרים את זה למדינה. אנחנו היינו משלמים כדי שישימו לנו את זה במים. עכשיו, מה הקומבינה פה? זה חומר נורא רעיל. הפלרה זאת הרעלה! הפלרה זאת הרעלה! הפלרה, סיפרו לכם סיפור. הפלרה זה למי השתייה במדינת ישראל מכניסים חומר שנקרא חומצה פלורוסיליצית. כן. אוקיי? הם קוראים לזה פלואור. אוקיי. החומר הזה הוא חומר מאוד רעיל, מאוד רע לבריאות. הוא נאסר לשימוש, חומצה הוא פסולת תעשייתית. רוני גמזו, פרופסור, מכניס לנו למים חומצה פלואורוסיליצית, שהיא פסולת תעשייתית, תוצר לוואי. אותו פלואוריד הוא לא רק שהוא לא באמת בריא לשיניים, מחדירים לנו אותו למים בתואנת שווא שהוא בריא לשיניים, אבל בעצם זה גורם לדברים כמו סרטן, אימפוטנציה, פוגע באינטליגנציה, עושה עייפות כרונית. אנחנו פה כדי להעיר את הציבוריות הישראלית ולהבין שיש פה משהו שהוא מחדל נוראי. סרטן העצמות, סרטן המעי, גסטריטיס נבוני, זה שחיקה של המעיים. חוסר פוריות נשים, חוסר פוריות. הפלרה זה רעל. הפלרה זה רעל. העם דורש מים נקיים. העם דורש מים נקיים. אנחנו פה כדי לעזור ליעל גרמן, שרת הבריאות החדשה, להפסיק את ההפלרה, את ההרעלה המונית הזו, כאן ועכשיו. תשמע יעקב, משהו אחד שכן השתנה בשבוע וחצי האחרון זה בעצם שיעל גרמן נבחרה או מונתה כשרת הבריאות הבאה של מדינת ישראל. מה היית אומר ליעל גרמן עכשיו אם היית מולה עכשיו? יעל, תפסיקי את ההפלרה עכשיו, אנחנו איתך, אנחנו בעדך, אנחנו תומכים בך, בואי נשים לזה סוף עכשיו. כל דקה נוספת זה המשך של הרעלה. הדברים שאנחנו אומרים מגובים במחקרים. תתעוררו, הפלרה זה רעל, תוציאו לנו את הרעל מן המים. העם דורש מים נקיים! העם דורש! למה הם מתחמקים? רוני גמזו, למה אתה מתחמק ולא נותן פה תשובה לבג"ץ? תיכנסו לאתרים שמתמחים בהפצת המידע, cleanwater.co.il. קשה לתפוס את זה שמכניסים לנו בצורה יזומה ועל פי חוק חומר שמוגדר כחומר רעיל.